עקרבים ותיקים נפרדים מחצור ושבים לרמת דוד. פרידה חמה ועצובה וקבלת פנים חמה ולבבית של לוחמים ראשונים של טייסת 105 בחצור 1960 ואחרונים ברמת דוד 1956. אלוף משנה במילואים גיורא אורן וסגן אלוף במילואים ניר סגי. 105 הייעוד העיקרי שלה היה לטייסת גירות, הגנה אווירית. אבל התאמנו בכל הנושאים, גם תקופת אוויר קרקע, הפצצות, אוויר ים, ובעיקר אוויר. ניר, אבל החדווה הגדולה הייתה אוויר-אוויר. החדווה הגדולה, ללא ספק, אוויר-אוויר, קרבות אוויר, זה, אגיד לכם, הדובדבן שבקצף. לעשות קרב אוויר נגד 110, פסגת החלומות. נגד הווטורים. נגד הווטורים, פסגת החלומות. לטייסת 105 ברק העוזבת את חצור לרמת דוד? א', לצערי לא יצא לי לטוס על לא הנץ ולא על ברק. בטוח חוויה בלתי רגילה. אני מאחל לטייסת 105 להמשיך להתפתח, לשמור על הגחלת, לשמור על הרוח היחידה שהיא מאוד מאוד ייחודית, ובאמת כל טוב. וקדימה למטוסים העתידיים והחדשים בחיל האוויר. אז הנה אנחנו עומדים פה 60 שנה אחרי, ואנחנו מאחלים לטייסת את כל הטוב שרק אפשר לתת לה. כל מה שנשאר וכל מה שנבנה. מישהו אמר לי ש-105 נולד ל-DNA ביום שהיא קמה. וה-DNA הזה מלווה אותה כל הזמן. אמרתי לו, תגיד לי, אוקיי, מה זה ה-DNA של 105? אז הוא אמר לי, נורא פשוט, טייסת שמחה. אני אומר לו, מה זה טייסת שמחה? הוא אומר, תסתכל על אנשים, תמיד עם חיוך, תמיד מרוצים, תמיד טוב להם, תמיד בסדר, הכל בסדר. וזה DNA שנולד, ואתה יודע מה? אני שמח שה-DNA הזה ליווה את הטייסת 60 שנה, והנה עומד פה גל ואומר לנו, נכון. אז אני שמח על זה לפחות. תרמנו משהו לשמחה של הטייסת. תודה רבה לאלוף משנה מילואים גיורא אורן ולסגן אלוף מילואים ניר סגי, חברי ילדות, חברים בקורס טייס 29, לוחמים צעירים. לפני 61 שנה בטייסת 105, סופר, מיסטר, סמבט, כאן בחצור. מרגש מאוד. בוקר טוב לסגן אלוף מילואים גדעון מגן. להציב אותך ברקע מטוס ברק F-16D עם הסמל של הקרב, מטוס של טייסת 105, זה בעצם לוקח אותך 65 שנים אחורה אל טייסת 105 מוסטנג פה ברמת דוד. סגירת מעגל אדירה עבורך. לפני 65 שנה, סגן אלוף מילואים גדעון מגן, אתה סגם, וקוראים לך אז גם בשם אחר. פרבר. גדעון פרבר מעין שמר. כן. ואתה טייס בטייסת איזו? עדיין לא הייתה לי טייסת. הגעתי הנה ל-105 פעם ראשונה שהייתה לי טייסת. עוד תהיו. וטסת בטייסת 105 מוסטנג? מוסטנג, כן. טייסת 105 מוסטנג. למעשה זה היה האוטיו היחידי על מוסטנג. לפני כן היו עושים על ספיט, ואחרי כן כבר על מטאור אורגן. אבל אנחנו עשינו גם על... למעשה עשינו שלושה אוטיוז. אחד על מוסטנג, אחר כך על מטאור, ואחר כך על אורגן. ותוך חודשים אחדים אתה מוצא את עצמך טייס קרב לוחם בטייסת 105 מוסטנג. במלחמת סיני. כן, וזה היה מאוד חריג אז, כי אז היו חותמים תקופות קצרות אחרי קורס טייס,
והיו הרבה טייסי קרב שהיו משתחררים לפני שלחצו על ההדק פעם אחת. ואנחנו פתאום אחרי כארבעה חודשים במלחמה. איך נראית הגיחה המבצעית הראשונה שלך בטייסת 105 מוסטנג פה ברמת דוד? כל המלחמה זה להיטות של אנשים צעירים כזו שססים אלי קרב. טיסה ראשונה הייתה המנעה, טיפה של שיירות בסיני, באזור ג'בל לבני, המוביל מוניק. מוניק מליצקי, מפקד הטייסת. משה מליצקי, מוניק, מפקד הטייסת, ואנחנו חיפשנו שריון, לא מצאנו. מצאנו איזו שיירת הספקה, ואנחנו מתחילים לעשות עליה צליפה, וזה מאוד מוזר, מאוד מוזר. אתה יורד תמיד על מטרות, פתאום אתה יורד על בני אדם. וההדק ככה מהסס שנייה, אבל אתה מבין מיד שזאת מלחמה, ואתה לוחת, שוחט. על הגר קום על הגר. מהי ברכתך לטייסת? מה שאני יכול לברך אותם, שיתאמנו היטב, שיהיו מוכנים לכל תרחיש שרק יקרה, אבל שלא יקרה שום תרחיש. שלא תהיינה מלחמות יותר. זה הדבר הכי שאני יכול לברך אותם. ולא רק אותם, את כולנו.